אנחנו נמצאים בדף ד' עמוד ב' למטה, יש 12 שורות מלמטה. למה למדנו? שרבי שמעון אומר, מישהו אומר, הריני כשמשון, הנזירות לא מתקבלת, כשמשון לא היה נזיר. שואלת הגמרא, יכול להיות? הנה בשמשון, לאו נזירה, ובכתיב כנזיר אלוהים יהיה מהנהר, הנהר מן הבטן. אומרת הגמרא, הטעם מלאך הוא דקאמר, אבא שלו לא אמר לו שיהיה נזיר, והוא עצמו גם לא הזהיר את עצמו, אז זה לא נקרא שהוא נזיר, זה מלאך משמיים. אומרת הגמרא, ומנהלן זה מותר לו, רבי שמשון, נזיר שמשון, מותר להיטמא למתים. אילמה דכתיב בלכי חמור ריק 1,000 איש, זאת אומרת שהוא הרג 1,000 איש, אז הוא נהיה טמא. דילמה גירוי גרי, הוא זרק את זה עליהם והם מתו. אלא אמרנו מהר מאחה, ויח מהם 30 איש ויקח את חליצותם, את החליפות הוא לקח להם, אז יכול לקח, ודאי שנטמא. אומרת הגמרא, אולי נגיד שקודם כל הוא הוריד את החליפות ואחר כך הרג אותם, דילמה שכינו ברשע והדר קטינן, כתוב ויח ויקח. אומרת הגמרא, טוב, אולי נגיד שהיו גוססים עדיין לא מתו, אלא אומרת הגמרא, גמרא גמירה לה, כלומר זה הלכה למשה מסיני, כך קיבלו שהוא מותר לו לטמאות למתים. למדנו עוד יש נזיר עולם. מה זה נזיר עולם? איפה רואים דבר כזה נזיר עולם? ומה דינו של נזיר עולם? נזיר עולם אסור לו לטמא למתים, אבל מותר לו גם להתגלח. איפה למדנו את זה? אומרת הגמרא. כן, ונזיר עולמך כתיב, תתניא רבי אומר, אבשלום נזיר עולם היה, שנאמר, ויהי מקץ 40 שנה, ויאמר אבשלום אל המלך, אלחנה, הגמרא תגיד בהמשך, מה זה קץ 40 שנה, מה זה שייך אלינו? אלחנה ואשלם את נדריי. אומר התוספות, סתם נדר זה נזיר. וגם ההמשך של הפסוק שכתוב הוא אומר, מה נדריי, שהוא אומר שם כתוב, ובגלחו את ראשו והיה מקץ ימים לימים אשר יגלח ככבד, היה לו שערות כבדות עליו. אמרו מכאן שהיה נזיר, ואשר נדריי אשר נתתי להשם בחברון. הוא מגלח כמה זמן? 1 ל-12 חודש. מאיפה אני לומד את זה? רבי לומד את זה גזירה שווה. מה פסוק? כתוב, ויהי מקץ ימים לימים. מה זה ימים? ויאליף, אומרת הגמרא בדף ה' עמוד א', יאליף, ימים, בתארך אומה. בתארך אומה כתוב שמה, ימים תהיה גאולתו, שמה גם אומרת, עד מלאת לו שנה תמימה. אז כמה זה ימים? שנה שלמה. אומרת הגמרא י"ד חודש, אף כאן בי"ד חודש. ובנאי אומר, מגלח אחד למד יום, והגמרא בהמשך תגיד למה. רבי יוסי אומר, מגלח מערב שבת, שכן מצינו בבני מלכים שמגלחים מערב שבת. אומרת הגמרא, מה איתה, מה יאליף רבי בתי הרחומה? למה דווקא? והרבי הוא אמר, אין ימים פחותים משתיים, כתוב, מה כתוב שמה? ימים תהיה גאולתו, כלומר, אדם מחר את זה רוצה לגאול אותו, הוא צריך לחכות מינימום יומיים. אז אם ימים זה יומיים, שיחכה ואחר כך יגאל אותו. עד כמה זמן? עד שנה שלמה. אז למה אולי נגיד שנשווה את זה לימים רק יומיים, אחרי יומיים מתגלח? זה לא יכול להיות. אומרת הגמרא, יומיים 2 ימים לי ככובד. מה שייך? זה דווקא לכובד, שכבד לו על הראש, אז הוא מתגלח. אומרת הגמרא, אותו, אוקיי, בסדר, אז בואו נלמד זה מקום אחר. למה? יש כתוב, שנתיים, תכתיב, ויהי מקץ 2 ימים. אז אולי שם אמרת הגמרא, תראה, אני צריך שיהיה משהו מדויק, ממש מדויק. דנים, ימים שאין עמם שנים, מימים שאין עמם שנים, ולהוכיח מה מקץ ימים שנאמר בו שנים. אוקיי, בסדר, אולי חודש, ולמה? למד יום תכתיב, עד חודש ימים, גם פה היה כתוב ימים. אותו תשובה, אני לומד מימים לימים, ולא ימים שיש בהם, ולהוכיח יש בו חודשים. אומרת הגמרא, בוהמה מימים ימימה. מי זה ימים ימימה? זה ביתו של יפתח הגלעדי, שאבא שלה שם אותה במדבר, יש אומרים שעד שהוא יעלה אותה או שלא יעלה אותה, איך שלא יהיה, היו הבנות הולכות אליה 4 פעמים בשנה לפקוד איתה ביחד. אז ימים ימימה, אם אתה מחלק 12 ל-4 זה 3 חודשים, אז אולי כל 3 חודשים, ומה, כן, אומרת הגמרא, דנים ימים מימים ואין דנים ימים מימימה. למה לא? בגלל שזה לא דומה, כבר למדנו במקום אחר שזה אפילו לא דומה, כן דני, ועתניא דבר רבי שמעון, ושב הכהן ובא הכהן, זו ישיבה, מה זה שמה? בא הכהן, אומר לו, כנגע נראה לי הבית, אז בא, ושב, שם כתוב פעם ראשונה, ושב הכהן, הוא בא, רואה את הבית, אז כתוב שמה, אם יש שם, רואה את הצרעת שמה, אז מה הוא עושה? פתח את הבית, הוא קוצץ את הבית, הוא מוציא וסוגר אותו, ואחר כך פעם שנייה, כתוב, הוא בא הכהן, שם לא כתוב מה הוא עושה. אנחנו מה לומדים גזירה שווה, מפעם לבוראה שעדיין נמשיך הצרת, אז גם כתוב שמה, אומרת הגמרא, הגזירה שווה, מה שהוא עשה בראשון, עשה בשני, אבל לא כתוב שב פעמיים, כתוב שב ובא, רואים אפילו שלא דומה, גם לומדים גזירה שווה.
כן? אומרת הגמרא, אתה צודק. אני מלך דיליקא דדמי, כשאין לי דמיון, אז אני מביא משהו שדומה לו. אבל איך דיליקא דדמי ממש, ימים, יפה, ילפינן. איכא דאמרי, אתה יודע למה לא לומדים ימימה? כי שם לא כתוב כל 3 חודשים. כתוב שהלכו 4 פעמים בשנה. אז אולי הלכו פעם ב4 חודשים, אחר כך 4 חודשים, אחר כך איזה חודשיים, הנה, דילמה, תלתין הלכין, 1 זימנה, דילמה 4 זימנה בשעתה, 4 הלכין, 1 זימנה, תרן הלכין, 1 זימנה, אין לנו רעי משעה. עכשיו הגמרא מלמדת, אז למדנו, זהו, רבי למד מגזרה שווה, זה שנה שלמה. יש לו 3 דעות. לא, עכשיו מסביר את השנייה, הנה, עכשיו אתה צודק מה שאתה אומר, הנה. רבי נהוראי אומר, מגלח 30 יום, מה היא טעמה? לגבי כהנים, משום דיקה כובד. כהן מתגלח פעם 30 יום, אז גם הוא היה מתגלח פעם, זה נקרא כובד שלו. אבל אומר, תוספות, הכל היה הולך לפי הכובד של האדם, כמה הגיבור, בנזיר, לא בכהן. החנמי, איקה כובד. רבי יוסי אומר, מגלח בערב שבת ערב שבת. מה איקה ביני לבין שאר האחים שלו? האחים שלו מתגלחים גם בערב שבת ערב שבת. אומרת הגמרא, מי הבני מלאכים? למלאכים ערב שבת שבת, הם מגלחים מערב שבת. ואם יצא יום טוב באמצע השבוע, אז גם הם מגלחים. מה שאין כן הוא מתגלח רק בערב שבת. איקה ביני יום טוב שחל להיות באמצע השבוע. דאחרים מגלחים והוא לא מגלח. הנה לגילוליך מצפרא, הוא על הבוקר, הם יכולים כבר להתגלח על הבוקר, והוא לא יכול, הוא צריך להביא את הקורבנות וכדומה, זה ייקח לו עד הצהריים. כן. אומרת הגמרא, אמרת לי קודם 40 יום, מה 40 שנה, מה זה? אני 40 שנה, מה הבאת היו? שם הרש"י פה מסביר בפירוש, שאבשלום ידע שאבא שלו צריך למלוך עד 40 שנה, ממתי? בזמן שביקשו למלוך מלך. ואז הוא נסע לחברון, לעשות הנדר שלו, ושם המליך לעצמו נמרוד, מה שהיה. אבל באמת הוא טעה, כי אבא שלו עוד לא מלך 40, היה הכנס בפנים, גם את שאול היה בפנים, כן, קץ 40 שנה שאלו להם מלך, תן אותו שנה שאלו להם מלך היא שנת 10 לשמואל הרמתי. אומרת המשנה, סתם נזירות למד יום, זה המשנה הכי קצרה בכל הש"ס. סתם משנה למד יום. מנעני מילה, אמר רב מתנה, אמר קרא, קדוש יהיה זה 30, אבל זה לא יכול להיות שמפה לומדים, אז זה דאורייתא, זה רק אסמכתא, באמת 30 יום זה הלכה למשה מסיני, אבל רצו לדעת אסמכתא מה התורה, מאיפה? רקדום המילה יהיה, לכן, כן, בגימטריה התלתין אהבו, כן, בגימטריה מקום כזה שלומדים בתורה. בר פדה אמר כנגד נזיר נזרו אמורים בתורה, למד חסר אחת, שם יש 29, למד חסר, למה אומר למד 31? כמו שאמרנו גם בשבת, אבות מלאכות 40 חסר אחד, באמת יש 40, גם פה יש 30, רק כתוב נזר הראשו, הנזר הזה זה ה-30, אבל זה לא משהו נוזר, כמו שאומר להזיר נזירו. ורמת נמי נלף מנזיר נזירו, למה אתה לא לומד מזה? אמר לך, האו לדרשה, מיין ושחר, שם זה בא לדרשות, אני לא יכול ללמוד מזה, מה, אתה מביא דוגמאות, 2 דרשות. מיין ושחר יזיר, מה פירוש? לאסור יין מצווה, כי הרשות הוא נזיר, גם לעשות קידוש והבדלה הוא לא יכול. ועוד מה לומדים? כי יפלי לנדור נדר נזיר, מה זה להזיר נזיר? להזיר למה פעמיים? מלמד שהנזירות חלה נזירות, אם הוא אומר, הרי אני נזיר היום, עוד אבו אומר, הרי אני נזיר היום, אז הוא צריך לגמור 30 ולעשות פעמיים. ופר פדה אמר לך, אתה צודק, שאנו צריכים את דרשה. ליקח חד מנהיו, לא דווקא חד מנהיו, איזה משהו שיש שם, שלא לומדים ממנו, אין לו דרשה, אלא מדעו למנהנה, כולם מנהנה. עכשיו הגמרא אומרת, בוא נראה, מי צודק? יש קושיה. כתוב במשנה בפירוש, תנן, סתם נזירות, 30 יום. בשלמה הרב מתנה ניחא, 30 יום. אלא עבר כפרה, פר פדה, קשה, איך אתה אומר 29? אומר רגע. זה אני אמרתי, מה שכתוב שם זה ברוטו, אני אמרתי נטו, כי במציאות, במתי הוא הולך להביא את הקורבנות? ביום ה-30, עד שהוא מביא את הקורבנות ונתגלח, אז הנה, כיום תלתין נתגלח, ומי קורבן אותם? משום מה חיתן ה-30, מי שאמר נזיר מגלח יום 31, מי שאמר מה תניחה, 30 נטו, זה לא ברוטו, וה-31 הוא מגלח. אלא בר פדה, קשיה, מה הוא יעשה? זה לא 29, אמר לך בר פדה, מאסף, אתה צודק, קושיה עליי קושיה, אבל תסתכל מהסוף, אם גילח ליום 30 יצא, אם אתה אומר שזה חובה 31, איך הוא יוצא ב-30? אלא ודאי ש-30, כמו שאני אמרתי, ש-31 זה הברוטו שהוא עושה אחרי כך, אבל הוא יכול גם ב-29, כמו שאני אמרתי. יפה, אז אומרת הגמרא, אלא ספר ודאי מסייע לו. למי? לרב פדה. שמה? שהוא יכול לעשות, יצא, נסע. אלא ספר, אלא רשע, כן, מסייע, אלא רשע נסע, כן. אלא ספר מסייע, אלא רשע, מה? נסע נאמר, כי הוא אומר שלמים, מה פירוש? אדם אמר, הרי נזיר 30 יום שלמים.
אז הרי שם מדבר על הדבר הזה, ולכן זה נטו וברוטו. כן? רמת קש הסיפה, רמת, מה תגיד על הסיפה שם שאומרת שזה, אומרת הגמרא, מקצת יום ככולו, הוא גם מודה שיום ה-30 זה אמת, מקצת יום ככולו, כמו להבדיל, יש איך קוראים לו, שאדם יוצא בשבעה, הוא יוצא מקצת היום ככולו, גם פה מקצת היום ככולו. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה כזו, לפיכך, עיר בנו את המצות שלהם.